שלום, אני רוצה שנלמד עכשיו את השיר שעון בן חיל. אני אציג לכם אותו בנגינה ושירה. איזה שעון בן חיל אשר איננו נח, ביום וגם בליל דופק דופק מוכח. טיק טק טיק טק טיק טק, דופק שעון בן חיל, ביום וגם בליל דופק דופק מוכח. טיק טק טיק טק טיק טק טיק טק טיק טק טיק טק טיק טק. ראשית אני רוצה לדבר על המילים של השיר. בואו נסתכל עליהם. איזה שעון בן חיל. את המילים האלה כתב לוין קיפניס. צריך לשים לב טוב לדגש של כל מילה. הדגש הוא מילראי. שימו לב. איזה שעון בן חיל אשר, לא אשר, אלא אשר איננו נח, ביום וגם בליל דופק, לא דופק, אלא דופק, טיק טק, טיק טק. אני מדגישה את הפעמות ששם אני מרגישה את הפעמה המודגשת יותר, ואחר כך אני רוצה לספור כמה פעמות חלשות יש בין פעמה מודגשת לפעמה מודגשת. שימו לב, סימנתי לי. איזה שעון בן חיל אשר איננו נח. אני אספור את זה בצורה כזאת. איזה שעון בן חיל אשר איננו נח, ביום וגם בליל דופק טיק טק טיק טק, טיק טק טיק טק טיק טק, דופק שעון בן חיל. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1. אוקיי, זה הספיק לי בשביל להבין שמשקל השיר הוא 4/4, ומה שיותר חשוב זה שהפעמה המודגשת לא נופלת על ה-איזה. זה לא יהיה איזה שעון בן, אלא איזה. זאת אומרת שאנחנו רואים כאן את קו התיבה איזה, מתחיל את התיבה. אם הוא מתחיל תיבה, זה אומר ששם האקורד, שם המקום הכבד. איזה שעון בן חיל אשר איננו נח, ביום וגם בליל דופק דופק מוכח. זה היה בשביל להסביר מדוע האקורד לא ייפול על הצליל הראשון אלא דווקא השני, וזה קשור לשפה שלנו, לעברית. לוין קיפניס היה אחד ממשורר הילדים, אחד הגדול והטוב שבהם. את המנגינה כתב משה וילנסקי, שהוא אחד הטובים ביותר, ואני רוצה לדבר עכשיו על המנגינה. סול, מי, סול, מי, סול, מי, סול, סול, פא, מי, רא, דו, רא. יש לי פה צליל ארוך, נגמר לי פה משפט. אני רוצה לצייר לכם את המשפט הזה בצורה של קווי גובה. זאת אומרת, כשאני מציירת קווי גובה, אני בעצם לא מתייחסת לצליל עצמו, רק לצורה של המנגינה. קצת לוגיסטיקה, והנה זה מסתדר. אוקיי. סול, קו. ירידה, עלייה, ירידה, עלייה, ירידה, צליל ארוך, ואותו צליל, ירידה בסקונדות מדרגות וצליל ארוך. אני עוברת למשפט הבא. פא, רא, פא, רא, פא, רא, פא, פא, מי, רא, דו, סי, דו. אני רוצה לצייר גם את המנגינה הזאת. שימו לב כאן, בשני עפרונות. פא, ירידה,
תרצה, עלייה, ירידה, עלייה, ירידה, עלייה, צליל ארוך, אותו צליל, ירידה במדרגות של סקונדות, וכאן הצליל דו ארוך. דו ארוך. כשאני מסתכלת על שני המשפטים האלה, אני רואה שזה בדיוק אותו מבנה של מנגינה. זאת אומרת שיש לי כאן חזרה, זה שיר ילדים, אני רוצה לחזור על המנגינה, וילנסקי רוצה לחזור על המנגינה, אבל לא לשעמם אותנו. הוא לוקח את המנגינה על סול, אחר כך בדיוק את אותו מבנה, הוא לוקח אלפה, ויוצר סקוונצה בירידה. אני רוצה לדבר עוד על המנגינה. המנגינה הזאת עושה משני חלקים. תרצות, כמו טיק-טוק של שעון. איזה שעון, טיק-טק, טיק-טק. ואחר כך, מדרגות. אותו הדבר פה, כמובן. החלק השני של המנגינה, הפזמון. בואו נסמן את הפזמון שיהיה ברור שכאן מתחיל הפזמון. אנחנו כבר חכמים יותר ואנחנו רואים דו, לה, דו, לה, דו, לה, תרצה. תרצה בדיוק אותו מבנה כמו של המנגינה בבית, אבל זה פזמון. הוא לקח את המוטיב הזה והשתמש בו לפזמון. ומוטיב המדרגות, הירודות. הנה לנו הפזמון. אותו הדבר ומוטיב המדרגות. עכשיו, טיק טק, טיק טק, טיק טק, דופק שעון בן חיל. סוף משפט, אנחנו רואים ציל ארוך. מתחיל שוב בדיוק אותו משפט. דו, לא, דו, לא, דו, לא, דו, לא. שימו לב, ציירתי את זה גם פה במדרגות, בקווי גובה, בשביל שנראה את, את המנגינה. אנחנו רואים את המדרגות ועלייה. אנחנו מסתכלים על המשפט השני. דו, לא, דו, לא, דו, לא, דו, לא. כמעט אותו הדבר, הרעיון הוא אותו הדבר, אבל מדרגות שיורדות לציל ארוך. מדרגות שיורדות לציל ארוך. זו חזרה מסוג השאלה ותשובה. השאלה היא, אין לנו תחושת סיום. וחלק שלישי של השיר אפשר להגיד, בעצם זה הפזמון. דו לא, דו סול, מאוד מוכר לי, דו לא. אם נתמצת את כל המנגינה של החלק הזה, דו לא, דו לא, דו לא, דו לא. הוא חזר על המוטיב הקטן הזה, דו לא. דו סול, הנה הסול שסיים לנו את השאלה, דו סול. ואז מוטיב המדרגות מסיים את השיר. האם אני כמו וילנסקי יכולה לכתוב שיר כזה נצחי? אני לא בטוחה, אבל אני מבינה את מה שהוא עשה. עכשיו נדבר על האצבוע של השיר כדי שנוכל לנגן אותו בכיף. סול עד דו. סול עד דו, חמש אצבעות. אני כותבת כאן חמש, ואני יודעת שלא היו לי בעיות עד לפה. סול מי, סול מי, סול מי, סול, סול. מי, רה, דו, רה, שתיים, שלוש. שימו לב, תו, חצי מנוקד, שלוש פעמות. פא, רה, פא, רה, פא, רה, פא. פה אני מסתכלת קדימה ואני רואה שהמדרגות מובילות אותי לסי, שאין לי ביד. אני אנצל את הציל הארוך הזה, פא, אני אעביר את האצבע חמישית, ומיד אסדר את האצבעות ככה שיהיה לי אצבע לסי. אני רוצה להראות לכם, רה, פא, סידרתי, פא, מי, רה, דו, סי, דו. עכשיו אני כבר רואה שהמנגינה הבאה מתחילה על דו כאן, אין לי אצבעות. אני רוצה להזכיר לכם שאני לא מסתכלת על האצבעות כשאני מנגנת ואני עושה הכל בתחושה. לכן, אני מעבירה את אצבע ראשונה כאן לדו. מיד פותחת אוקטבה. אצלי אוקטבה זה המרווח הכי נוח ליד, בלי מתח גדול. הכי מתוח והכי נוח, ואני נעזרת בדיאז הזה, נתקלת בו, ואני יודעת שאני על דו. אני ממשיכה. כמובן, מיד אני נותנת לאצבעות להסתדר. פשוט נותנת להם ליפול, ו...
והנה הן מסתדרות אחת ליד השנייה. דו, לה, דו, לה, דו, לה. אני מסתכלת קדימה, מוטיב המדרגות מביא אותי עד לרי. לא יהיו לי אצבעות. יש לי פה ציל ארוך, אני מנצלת את ההזדמנות להעביר את אצבע חמישית. אין לי יותר מזה, ואני מגיעה עד לרי בדיוק. סול, פא, מי, רי, מי, סול. שוב אני צריכה להגיע לדו. אני מעבירה את אצבע שתיים ומיד מתארגנת. אצבע שלישית עלה, כתבתי שלוש, כזו קפיצה, תרצה. מוטיב המדרגות, אני אעשה אותו עם גשר. הגשר מביא אותי בדיוק לדו. אני ממשיכה. איך אני אגיע לדו? זה פשוט, אני פותחת את האצבע, יד. דו, סול. שתי נקודות, מחזירות אותי לפה שוב. שיש פה טעות קטנה, משום מה רשמתי אצבע שנייה. זה ממש לא נכון. אני לוקחת טיפקס, מתקנת בתווים באומץ לב, הם שלי, מותר לי לעשות מה שאני רוצה, אף אחד לא יגיד לי שאסור לי. ואין שום צורך לכתוב כאן משהו. אוקיי. אני אנגן שוב את כל המנגינה, שימו לב לעצבוע ולהתארגנות היד. חמישית, שנייה הופכת לראשונה, פתחתי לאוקטבה. שלישית הופכת לחמישית, רביעית הופכת לשנייה, שלישית נמצאת, גשר, פותחת לאוקטבה. גשרים, שוב פתחתי לאוקטבה. שימו לב שאני מנגנת לאט כדי שאני אספיק לעשות את כל הדברים האלה. תודה רבה. הערה קטנה, את השיר עם האקורדים בסרטון הבא.